שלום לכולם, אנחנו ממשיכים באורות התשובה, פרק ד' פסקה א'. הרב כאן מתחיל בתיאור איזשהו משל לתאר את התשובה. הוא מתאר את התשובה כשמש, כמו שמש גדולה ששולחת זרמים, אור לכל מקום. האמת, אני רוצה להתעכב רגע על הנקודה הזו. כי על פי הדברים של הרב אנחנו מגלים, על פי גם מאמר זוהר שהרב צבי יהודה ככה מחבר כאן המקום, הוא בעצם מתאר שאור התשובה הוא הדבר העמוק ביותר של המציאות. הכוח הרוחני הכי הכי עמוק, הכי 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 פנימי, כמו מעיין נובע. אם רואים נחלים עצובים, העצומים, סליחה, של מים, תמיד יש איזשהו מקור מים פנימי, בדרך כלל מוסתר, שממנו נובע כל הכוח של המים. הרב קוק כאן מתאר איזושהי ראייה אלוקית פנימית שהייתה לו, איך כל המציאות כולה, זה לא שהיא בסך הכל, אלא כל המהות הפנימית של העולם, זה זרמי תשובה. זה המעיין הפנימי של התשובה שנותן כוח לכל המציאות. ובעצם כל דבר שאתה פוגש, למשל שהוא חלקי או חיסרון, הרב לא רואה את החיסרון, הוא רואה מאחוריו מעיין שהולך ומתפרץ, שבסוף כל החסרונות התנקו. לכן הוא נותן ביטוי לעם ישראל, הן עם כלבי יקום. הוא אומר, עם ישראל, כשהם רואים בראייה פנימית, הם כמו הלוויה שמזנקת ברגע אחד. היא רואה מרחוק איזשהו משהו לתקוף, אז היא שקטה שקטה ותוקפת. כך אדם יהודי צריך שיהיה לו ראייה פנימית. הוא רואה איזה מציאות חסרה, אז הוא נשאר בענווה, בסבלנות, מתבונן איך אפשר לתקן, רואה את המעיין מאחורי הקלעים, הולך ודוחף את החיסרון עד שהוא מתפרץ, כמו לוי שקם. כך האדם מקבל כוח גדול מהתשובה. התיאור פה של הרב הוא מבט מאוד פנימי, של פנימיות התורה, שרואה את המציאות כנקודה קטנה, שמתגלה כאות, ואחרי זה כמילים, כשפה שלמה, שהולכת ושוטפת את כל החיים. ככה האדם צריך הוא, שהוא מתבונן על החיים, גם אם הוא רואה דברים חסרים, הוא צריך לדעת שכל הזמן יש מעיין פנימי, כוחות אלוקיים מאחורי הקלעים, שכל הזמן הולכים ושוטפים ומתקנים את כל המציאות כולה. ברוכים תהיו.